הנחש שכב דומם והרהר במשק הים. בהפוגות הרוח ניכר יתרונה האסטרטגי של עמדת מרבצו המוגבעת במעבה החורשה. הוא שמע בבירור את האיש עם הקופסה מתגנב למקום שבו נחת כלי הרכב החללי, ואחר כך רעש חזק ומהיר ואת היצורים מקרקשים בניסיון להיחלץ. זו הייתה הקופסה הראשונה של האיש. הבחור מהחנות לחומרי בניין עזר לו בחישובים וחתך עבורו את הלוחות בגדלים המתאימים. כשהבחור שאל בשביל מה הקופסה, הוא מלמל משהו על מתקן לתליית טלוויזיה, כי מה יכול היה לומר. הוא חשב לעצמו, אין פעולה גברית יותר מבניית קופסה. העץ שנוסר בדייקנות גילה גמישות, והוא נאלץ להיות אינטימי עם הלוחות בשלב ההדבקה, נשען מלוא כובד משקלו ומהדק אותם זה לזה, מארגן את עצמו בתנוחות משונות כנגד התעגלויות קצה סוררות. ואז הברגים, החדרתם הבוטחת, קניעתו של החומר ללא מאבק, או לעתים נקמתו המלגלגת, כשאחד קרוב מדי לקצה מתפרץ דרך הדופן, פוצע את העץ ופוגם ללא תקנה בשלמות הקנויה של הלוח. את פנים הקופסה שיצאה כבדה משציפה ריפד בשק. אחר סחב אותה לחורשה, לא רחוק מהיכן שראה את היצורים בפעם הראשונה, מבצעים בשעת בוקר מוקדמת את מה שהיה כנראה נחיתת חירום אל תוך העשב המכוסה טל. כמו כולם, הוא התרגל לדמיין יצורים מכוכבים אחרים בממדים אנושיים ומעלה. זה לקח זמן, והיה כרוך בסדרה לא קצרה של הקשים לוגיים וצמצום אפשרויות על דרך השלילה, עד שהבין מה הוא רואה. הוא לא הצליח לחשוב על אף אחד שיאמין לו מספיק, אפילו רק כדי להשתכנע לבוא ולראות בעצמו. הוא תהה למי בכלל מודיעים על דבר כזה, לאיזו מהרשויות, ואם ישנו הליך רשמי לדיווח על עצמים בלתי מזוהים, הנהוגים בידי יצורים בממדי חרגול, אשר נעים במרחב כמו קונסטרוקציה שברירית של מחטים ריריות בצבע דבש, ומפיצים סביבם התלקחויות זהירות. הוא היה צריך עוד זמן כדי להחליט מה לעשות. הם היו קלים כמו קצף, והפיצו חמימות קורנת גם דרך העץ, אבל הוא לא שיער עד כמה אלימה תהיה העברתם הכפויה אל תוך הקופסה. הוא לא צפה את תחושת התיעוב העצמי ששטפה אותו, לצד זיעת ההתרגשות הקרה והדופק המוגבר, כשהניף את הקופסה על כתפו והתקדם לכיוון היציאה מהחורשה. חמור מכך,
מכיוון שמעולם לא ניצב בקרבת יצורים דומים, לא יכול היה לחזות את הזמזום הטלפתי, או לפחות לפרש אותו באופן מרגיע. את הגלים הגויים של גירוי תוך גולגולתי, כמו בחילה קוגניטיבית, בעלי ההשפעה המעוותת על השמיעה, שגרמו לנשימותיו המאיצות והולכות להישמע כמו חרחורים של בהמה. הוא קרטע עוד כמה מטרים לפני שקלט שהוא מוכרח להרחיק את הארגז מראשו. שמט אותו ארצה וקרס בעצמו אל תוך מצע האפר ומחטי האורן. זה עזר. הלחץ החל מתפוגג, אלא שאז החלה שכבה מרצדת אחרת להתגלות תחתיו, אלימה פחות אך שתלטנית באותה מידה. קול פנימי לא מוכר, כמו דיבוב שיצא משליטה, הופיע בדיוק היכן שנמצא בדרך כלל הקול שבו דיבר אל עצמו מאז ומעולם. קול אחר, זר. יותר משדיבר, צבח או המהם, הקול הזר הבהב, מחולל תוהו ובוהו רב-ממדי בתוך ראשו, צורב עצמו בלהט קנאי אל תוך הווייתו, משגר מחזורים מילוליים קצובים אל מרכז ההכרה שלו, מילים שמבליחות ומתפוגגות, נטענות מחדש פעם אחר פעם, ומזנקות שוב ושוב אל תוך זירת המופע המודלקת שהתנחלה במוחו. שומם, עשירית שהלכה, פריסה במרחב היחיפים, עתיקות המידע, פסגות המידע, עמל מזין בישימון, גוף סואם, נצמד לדופן השוחה. הוא נרדם מוטש, בפה פעור, בתנוחת עובר, טלטליו על זנבו של הנחש, הקופסה למרגלותיו. כשהתעורר, ידע כל מה שצריך לדעת על הטיפול ביצורים, ושזה ייעודו. How can evil be over? No, no, no. We're not getting fight from even your closest brother. Fire, fire, Lord, fire. I guess you're burning flame. Fire, fire, Lord, fire. I guess you're burning flame now. Some people coming with some wicked intention. Watch for them from all direction. But the Father got a different solution. For every action, there's a reaction. Fire, fire, Lord, fire. I guess you're burning flame. Fire, fire, Lord, fire. I guess you're burning flame now. Some people coming with some wicked intention, enough disguise and false representation, trying to get closer than long-time acquaintance. But Father will help me to keep my distance, though they may try.